open, לפתוח, close, לסגור, start, להתחיל, stop, לעצור, buy, לקנות, sell, למכור, pay, לשלם, help, לעזור, show, להראות, find, למצוא, lose, לאבד, bring, להביא, carry, לשאת, send, לשלוח, call, להתקשר, read, לקרוא, write, לכתוב, learn, ללמוד, teach, ללמד, remember, לזכור, forget, לשכוח, wait, לחכות, meet, לפגוש, live, לגור, stay, להישאר, move, לזוז, drive, לנהוג, ride, לרכוב, cook, לבשל, clean, לנקות, wash, לשטוף, לפתוח, open, לסגור, close, להתחיל, start, לעצור, stop, לקנות, buy, למכור, sell, לשלם, pay, לעזור, help, להראות, show, למצוא, find, לאבד,
lose, להביא, bring, לשאת, carry, לשלוח, send, להתקשר, call, לקרוא, read, לכתוב, write, ללמוד, learn, ללמד, teach, לזכור, remember, לשכוח, forget, לחכות, wait, לפגוש, meet, לגור, live, להישאר, stay, לזוז, move, לנהוג, drive, לרכוב, ride, לבשל, cook, לנקות, clean, לשטוף, wash,